נראה בעזרת השם, בהתחלה בענייני פרשת השבוע, ואחרי זה בלי נדר נעבור למשלי ולמסרת ברכות. התחלנו לקרוא במנחה בשבת היום פרשת תולדות. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בדותואל הארמי ומפדן ארם, אחות לבן הארמי לא לאישה. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי יקרה היא, ויעתר לו אדוני ותר רבקה אשתו. ויתרוצצו הבנים בקרבה ותאמר אם כן למה זה אנוכי ותלך לדרוש את אדוני וכו'. מה כתוב לנו כאן? שבלי התפילות של יצחק ורבקה לא היה להם ילדים. ובזכות התפילות שלהם נולד יעקב אבינו. כל הקיום שלנו, עם ישראל, צאצאים של יעקב אבינו, הכל מכוח התפילות של יצחק ורבקה. והוא חזל ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, הוא היה עומד בקרן זווית זו ומתפלל, והיא בקרן זווית שנייה ומתפללת. בהרבה מאוד מקומות בתנ"ך מבואר לנו שכל המציאות שלנו כעם ישראל, הכל שורשו בתפילות, אם זה תפילות פרטיות שהתפללו הצדיקים כמו האבות הקדושים ומשה רבנו וכו', ואם תפילות כלליות של כל הציבור כמו עם ישראל בגלות מצרים ולפני קריאת ים סוף ועוד ועוד. צריך שוב ושוב לדבר על זה, כי הגמרא אומרת במסכת ברכות שיש ארבעה דברים שצריכים חיזוק. ואחד מהם זה תפילה. אומר השבעה זה צריכים חיזוק שצריך להתחזק בהם בכל כוחו תמיד. למה באמת צריך להתחזק עם זה בכוח תמיד, כל הכוח? אומרתי גם הפרק ראשון של מסכת ברכות, כמה מביאה את הפסוק שקראו בתהילים, קרום זולות לבני אדם, אומרת הגמרא, אלו דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם. זאת אומרת, יש לנו בעיה שאנחנו לא יכולים בשום אופן להבין עד כמה גבוה כוחה של התפילה. התפילה היא עומדת ברומו של עולם, ובני אדם לא מבינים עד איכן הדברים מגיעים. אם היינו מבינים עד איכן הדברים מגיעים, אז היה לנו התעוררות הרבה הרבה יותר נוראה להרבות תפילות, להרבות תחנונים. היה מעמד הר סיני, משה רבנו עם מיליונים של עם ישראל, התגלויות נוראות, הכל שורשו בתפילות האלו של יצחק ורבקה. כשמתפללים לא יודעים עד איכן הדברים מגיעים. אז אנחנו צריכים ללמוד את זה מוסר השכל מהפסוקים האלו. אחרי זה במשך הפרשה כתוב לנו ביתו. ויאמר אדוני לאש לגויים במתנך ושני לאומים מאיך יפרדו ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. וימלאו ימי על הלדת והנה תומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער. ויקראו שמו עשיו, ואחר כן יצא אחי וידו חזת בקה וסב, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו, איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. ויאהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. ויעז את יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, אל יתני נא מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. ואומר יעקב מכרח היום את בכורתך לי. ואומר עשיו הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לבכורה. ואומר יעקב יישבעה לי כיום וישבע לו וימכור את בכורתו ליעקב. יעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים ויאכל וישת. ויעקב מילך ואיבז עשיו את הבכורה. מה כתוב לנו כאן? היה שתי אחים תאומים באותו גיל. יעקב ועשיו. בשעת המעשה שמסופר כאן של מכירת הבכורה בשביל יזיד עדשים. מבואר בחזל שהם היו בגיל 15, כי כתוב רש"י מביא פה מחזל שמתי זה היה ביום הפטירה של אברהם אבינו, שלכן של הדשים, שהדשים זה מאכל אבלים. ואברהם אבינו נפטר, למדנו בפרשה הקודמת, בן 175 שנה, ואלה כתוב בפרק כ"ה, פסוק ז', סוף פרשת חיי שרה, ואלה ימי שליח היה אברהם אשר חי מעט שנה ו-70 שנה ו-5 שנים. אז אברהם נפטר בגיל 175, ואברהם הוליד את יצחק באיזה גיל? מפורש בתורה בפרשת וירא, בפרק כ"א, פסוק ה', ואברהם בן 100 שנה להיוולדו את יצחק בנו. אז אם ככה, כשאברהם נפטר בן 175, יצחק היה בגיל 75, ולמדנו אצלנו בפרשה, בפרשת תולדות,
בפרק אפי פסוק אביו, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. אז כשיצחק הוליד את יעקב ועשיו, אז אברהם היה בן 160, והוא נפטר בן 175, אז הם היו בגיל 15. אז הייתה בחירת הבחורה, מה פה המחירה? עשיו היה הבכור. הבכור מבואר באריזל, יש אורות רוחניים שיש אותם בנשמה של הבכור, וזה היה אמור לתת לו את הכוח לעבוד בבית המקדש. ויעקב אבינו רצה לקחת ממנו את זה, כי הוא ראה שעשיו הולך בדרך רשע, נכשל בעבירות חמורות, אז אם הוא יעבוד בבית המקדש, זה ממש יתאמה את המקדש, אז הוא רצה לקחת ממנו את זה. איך הוא יכול לקחת? צריך הסכמה, שהוא מסכים לתת לו את זה. הוא הסכים לתת לו את זה בתמורה לצלחת של עדשים. מכירה של רוחניות מול גשמיות. יעקב אבינו בוחר ברוחניות, ועשיו בגשמיות. עדיין היה מקום לטעות לחשוב, שבאמת גם עשיו רוצה רוחניות, רק מה אפשר לעשות? כתוב שויבוא עשיו נשרה והוא עייף. מי יודע כמה הוא עייף? אולי הוא היה באמת רק דרגה? ממש הוא לא יכול בשום אופן. לא. גם אם זה היה כך, אבל לא זה היה הסיבה היחידה של המכירה. כי כתוב אחר כך, שאחרי שעשיו מחר, ויעקב נתן עשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת, ויקום וילך, וייבז עשיו את הבחורה. גם אחרי שהוא כבר סבא, ואמר, אוי, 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 חסיתי את הטיפשות הזאת למכור את הבחורה, בוא ננסה להחזיר את זה בחזרה, לא. הוא אמר, ויקום וילך, וייבז עשיו את הבחורה. מה הוא אמר? תראו את יעקב אבינו איזה שטויות עושה. ויתר על צלחת שלמה של עדשים, ועל לחם, ועל שתייה, הכל בשביל מה? לקבל איזה אורות רוחניים, שטויות של אורות רוחניים, רחמנא ליצלן לפי דעתו. המשך הפרשה יש לנו, זה היה בתחילת הפרשה, בפרק כ"ה. מה שקראנו זה בפרק כ"ה מפסוק י"ט עד ל"ד. זה ה-16 פסוקים שמדברים על לדת יעקב ועשיו ולקיחת הבכורה. אחרי זה בהמשך יש בפרק כ"ז העניין של הברכות. ויהי כי זקן יצחק ותיכן עיניו מרות, ויקרא את עשיו בנו הגדול ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הנני זקנתי, לא ידעתי יום מותי ואתה עשה נח אליך, תלייך וקשתך וצע השדה וצעודה לציד, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי והביאה לי ואוכלה, ועבור תברכך נפשי בטרם אמות. אז הוא רצה לתת את הברכות לעשיו, בהמשך הפרשה המבואר, זה בגלל שהוא חשב שהוא הבכור, והברכה מגיעה לבכור. אולי זה אפילו קשור לזה שזה אותם אותיות ברכה ובכורה, זה אותם אותיות בשינוי סדר. אפילו רק האותיות אמצעיות משתנה הסדר, הראשונה בשתיהם ב', האחרונה בשתיהם ה', רק האותיות באמצע משתנה הסדר מבכורה לברכה. ורבקה שומעת מדבר יצחק אל עשיו בנו ואלך עשיו על שדה לצוציד להביא. ורבקה אמרה ליעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר לעשיו אחיך לאמור. הביאה לי צייד, ועשה לי מטעמים ואוכלה, ואברכך לפני אדוני לפני מותי, ואתה בני, שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצאן וקח לי משם שני גדי עיזים טובים, ואעשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב, והבאת על אביך ואכל בעבור אשר אברכך לפני מותו. ויאמר יעקב ורבקה עמו אל עשיו אחי איש שעיר, ואנוכי איש חלק, אולי הוא שני אביבה איתי מניו כמתעתע, בבית ילד כלליו לא ברכה, ואת אומר לו, אמו עליי כללתך בני, אך שמע בקולי ולך כך לי. וילך, ויקח ויאבא לאמו, ותעש עמו מטעמים כאשר אהב אביו. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה הביתה, תלבש את יעקב בנה הקטן. והסוף היה שבאמת הוא הביא את האוכל לאביו, ואביו ברך אותו. ויגש וישקלו ואך את ריח ברנה ויברכהו ואמר ריח בני קריאת שדה אשר ברכו אדוני. ויתן לך אלוהים ממיטה לשמיים ושמני הארץ ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים ישתחוו לך לאומים, וגביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור ומברכך ברוך. אז יעקב קיבל את הברכות, ואז, וכאשר קילה יצחק לברך את יעקב, אך יצא יצא יעקב את בני יצחק אביו, וסב אחיו בא מצדו. ואז גם הוא מתאמים אבא לאביו ואמר לאביו, יקום אביו יוכל מצד מו, ועבור תמכן נפשך. והוא לא יצחק אביו, מי אתה? ואומר, אני מתחר, בכורך עשיו. וכאן יצחק חרדה גדולה עד מאוד, והוא אומר, מאיפה הוא הצד צייד? ויאבא לי ואוכל. ואוכל מכל, בטרם תבוא, ואחרי הוא גם ברוך יהיה.
כי שמוע עשיו דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. ואומר לאביו, ברכני גם אני אבי. ואומר, באחיך במרמה ויקר ברכתך. ואומר, חקרה שמו יעקב יעקבן זה פעמיים, בחורתי לקח, והנה אתה לקח ברכתי, ויאמר, לא עצלת לי ברכה. וישא עשיו כולו ויבק, וכולי, מה אנחנו רואים פה? עשיו רצה לקבל את הברכות מיצחק, ויעקב קיבל את זה במקומו. ופה כבר עשיו לא זלזל. פה הסיפור היה אחר. פה ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. וכמה הם היו פה? רצ'י יוסף. יותר חשבון הם היו בגיל למעלה מ-60. והיינו אחרי יותר מ-45 שנה מהסיפור הראשון של הבכורה, של קניית הבכורה. ולא רק זה, וישא עשיו כולו ויבק, אדם מבוגר, למעלה מגיל 60, צועק צעקה גדולה ומרה עד מאוד, ונושא את קולו בקול רם ובוכה. ומה אמר לו על זה יצחק? מסבירה שכאן בפסוקים, כיוון שאתה אומר שהוא קנה ממך את הבכורה, אז מגיע לו הברכה. אומר הגר"א, בביאור הגר"א לספרת צניעות הפרק ה' דף ל"ד טור א', ספר קבלי, חשוב מאוד, אומר הגר"א מווילנה. כל מה שכתוב לנו בתורה הקדושה על האבות, על אדם הראשון, על משה רבנו, זה חוזר בכל דור ודור, ובכל אדם ואדם, רק לא באותה צורה חיצונית, רק בתוכן הפנימי. ואנחנו צריכים ללמוד מהתורה איך להתנהג. מה הסיפור הזה? הסיפור הזה זה הניסיון שיש לאדם במה לבחור. ברוחניות או בגשמיות, ללכת לבלות או לשבת ללמוד תורה, להתפלל או לעשות שטויות, להיזהר מעבירות בכל כוחו או לזלזל, לרוץ אחרי המצוות בכל כוחו או להתעצל. ומלמד אותנו כאן התורה, כלל גדול, הרבה פעמים שחס וחלילה יש בני אדם, שלקחו את הצד השלילי וצוחקים על הצד החיובי, אומרים, אכפת לנו, לא הפסד בכלום, תעזוב שטויות, זה לא נקרא להפסיד. אבל הם לא יודעים שאחרי עשרות שנים, איזה משהו שהם מאוד רצו אותו, ואשר הם הפסידו אותו, הם צועקים עליו צעקה גדולה ומרעד מאוד. זה מתחיל מזה. שם היה את יצחק אבינו שילמד את זה, את עשיו ואת יעקב. אבל לא תמיד יש מי שילמד. אז אנחנו צריכים ללמוד את זה מהתורה. כשאדם חס וחלילה בא לוותר על רוחניות, שידע, אין לו מושג מה כלול בוויתור הזה. כתוב בפסוק בספר משלי. מדובר שם על פיתויים של יצר הרע, בעניינים של תערובת גברים ונשים, כל מיני ענייני פריצות. אומר הפסוק, רחמנא ליצלן, אם אדם בוחר בדרך הלא טובה, אם זה בעניינים של פריצות, אם בעניינים של עשיית נזק לאנשים, כך בא פה בפסוקים. בני, אל תלך בדרך איתם, ונהרג לך מנתיבתם. ואם חס וחלילה הולכים בדרך לא טובה, אז יקראונוני ולא אהנה, שחרוני ולא ימצאוני, ולא ימצאוני תחת כיסנות דעת, מיראת אדוני לא בחרו. כי בשבט פתאים תהרגם, ושלוות כסילים תאבדם, ושומע לשכון בטח, ושלן מפחד רעה. בהמשך עוד כתוב. כי נופת תיטופנה שפתי זרה, וחלק משמן חיקה, ואחריתה מרק כלענה, חדה כחרב פיות,
רגליה יורדות מוות, שאול צעדה יתמוכו. אורח חיים פן תפלס, נאו מעגלותיה לא תדע. ונהמת באחר, פן תיתן לאחרים הודיך, ושנותיך לאחזרי, יש על אדם קרני הוד, אורות רוחניים, והוא מוכר אותם בזיל הזול לזבל. ונהמת באחריתך, תכלות בשרך ושעריך, ואמרת, איך סלטי מוסר, ותוכחת נעץ ליבי. אנחנו צריכים תמיד תמיד לבחור רק בטוב. ואם אדם מרגיש שאין לו מספיק משיכה לטוב, ידביק את עצמו בהשם יתברך, כתוב בזוהר, שברגע ששורה על אדם שכינה, פתאום מקבל משיכה חזקה אל הטוב, משיכה חזקה מאוד. אז אם אדם מרגיש שאין לו מספיק משיכה אל הטוב, אז יעשה דברים שמביאים אליו יותר חזק השראת שכינה, יתפלל מעומק הלב, יהיה אדם כמה שיותר בהשם יתברך, עד שהשכינה תשרה עליו. והאמת שבתוך כל אדם, כל יהודי, שורה השראת שכינה, רק לפעמים זה מדי מכוסה, אז צריך לשבור את הכיסוי, ואז הוא מרגיש את זה. יש בחז"ל, כתוב במדרש, על רחל ולאה, שהיה אמור להיות באמת שלאה תהיה נשואה לעשיו ורחל ליעקב, ולאה על ידי התפילות שלה זכתה לבטל את הגזרה הזאת והתחתנה עם יעקב אבינו. ממנה בא אחרי זה שבטים, משה רבנו, אהרון הכהן, ועוד כהנה וכהנה, המוני מלכים ונביאים, דוד המלך וכל מלכי בית דוד, המון נביאים, הכל מתפילות. בלי התפילות יכלה להיות אשתו של עשיו הרשע עם כל העבירות שכלולות בזה. נותנים מהשמיים לאדם בחירה על שתי צורות חיים בהבדלים אדירים. רבי עקיבא התנא הקדוש, רבו של רבי שמעון בר יוחאי, עד גיל 40 הלך בדרך לא טובה, היה שונא תלמידי חכמים. בגיל 40 עשה מהפך, צריך להיות ראש חכמי ישראל. ודרך מי עשה את זה? דרך דחיפה של אשתו. כל אחד וכל אחת מעם ישראל, יש להם פרשת דרכים בחיים. לאן לבחור? ואדם צריך הכל הכל לעשות, לבחור בטוב. כל מה שאנחנו יודעים על ההבדל בין הטוב לרע, זה אפילו לא אחד חלקי מיליארדים מהאמת. האמת של ההבדל בין הטוב לרע, זה פי מיליארדים ממה שאנחנו מבינים, ממה שאנחנו חושבים. אם נשיא ארצות הברית היה מתפטר, הולך לעשות את העבודה הכי מזויה בעולם, עם הספורט הכי נמוכה, עבודה של 15 שעות ביממה, כל אחד אומר, הוא השתגע. אנחנו צריכים לדעת שלצערנו הגדול יש הרבה יהודים שעושים שגיאה הרבה יותר גדולה מזה. ההבדל בין דרך לדרך, בין שני הדרכים שעומדים בפני יהודי, זה הבדל הרבה יותר גדול, פי מיליארדים, משני הדרכים האלו שיכול ללכת בהם נשיא ארצות הברית. כשאנחנו מברכים כל בוקר שלא עשה אני גוי, זה לא רק על איזה פועל של עבודת פרך גוי, זה גם על נשיא ארצות הברית, על נשיא רוסיה, על המדענים הכי גדולים של אמריקה, של רוסיה, שלהיות יהודי זה פי כמה וכמה יותר טוב מזה. אבל חס וחלילה הם הולכים בדרך לא טובה. אומר הרמב״ם שיכול להיות חס וחלילה יהודים שהולכים בדרך לא טובה, שיותר גרועים אפילו מהרבה גויים, רחמנא ליצלן. אז יש לאדם פרשת דרכים, אדם צריך לבחור תמיד בטוב. ולפעמים יש ניסיונות קשים, שלבחור בטוב זה לא קל, אדם צריך להתאמץ בכל כוחו, ולהתחנן על זה להשם יתברך, בעומק ליבו ובעומק נשמתו. השם יעזור, נזכה תמיד לבחור בטוב, להיות דבוקים מחוברים, מה שם יתברך בתורה הקדושה,
בכל ליבנו, בכל נפשנו. נעבור בלי נדר עכשיו, למשניות ברכות, פרק שמיני, אנחנו אוחזים. אומרת המשנה, אלו דברים שבין בית שמאי ובית הלל בסעודה. דיינו בפרק הזה, יש לנו רשימה של כמה וכמה מחלוקות של בית שמאי ובית הלל. היה לנו למעשה כבר בפרק הראשון מחלוקת בית שמאי ובית הלל אחת. בפרק א', בית שמאי אומרים בערב בקריאת שמע כל אדם יטוב ויקראו, זאת אומרת קרוב לשכיבה על צידיהם, ובבוקר יעמדו, שנאמר בשור בך וקומך. בית הלל אומרים כל אדם קורא כדרכו, שמר מלכתך בדרך, אם כן אמר שומך וקומך, שאז נאדם שומרים, שאז נאדם עומדים. אמר, מטרפון, הייתי בא בדרך ויתן לקרוא דברי בית שמאי, תת מנה עשיר מולוגדה, הייתה לחום בעצרה, שבאז דברי בית הלל, פרוש הדברים. יש כתוב בגמרא בסרט, תירובין דף ג' עמוד ב', שהיה הרבה מחלוקות בין בית שמאי ובית הלל, ולא ידעו איך ההלכה בזה. עד שיצא בת קול מהשמיים ואמרה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, בהלכה כדברי בית הלל. זאת אומרת, הלכה כבית הלל ברוב הדברים, אבל לא שדברי בית הלל, מה איזה שטויות. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. מה הכוונה? אם זה לא נכון, אז מה זה כן? מסבירים המפרשים על פי הקבלה. יש בשמיים אורות מסוגים שונים, ומהם בהשתלשלות בעולמות העליונים עד אלינו משתלשלים מהלכות. בבית שמיים ובית הלל, שניהם תורתם הייתה תורת אמת, שזה דברים שמושרשים באורות עליונים, בעולמות העליונים. אבל האורות של דברי בית הלל גברו על האורות של דברי בית שמאי. ומבואר שם בגמרא זה היה בעיקר בזכות מידת הענווה שהיה בבית הלל. לא שחץ כאלה בית שמאי לא היו ענבים, אבל בית הלל עוד יותר חזק היו ענבים. אם היה לנו חלקיק מהענווה של בית שמאי זה היה טוב מאוד, אבל בית הלל היו בדרגה עוד יותר גבוהה של ענווה. אז אומרת המשנה, אלו דברים שבין בית שמאי ובית הלל בסעודה. בית שמאי אומרים, מברך על היום ואחר כך מברך על היין. ובית הלל אומרים, מברך על היין ואחר כך מברך על היום. מה הכוונה? הכוונה על הקידוש של ליל שבת, הוא הדין בליל החגים, שיש לנו שתי ברכות. ברכה אחת, בורא פרי הגפן על היין. ברכה שנייה, לקראת הקידוש, אשר קידשה מצוותה ורצה בנו, שבת קודשו באהבה ורצון חיללנו, זיכרון מעשה בראשית חילל ויקרא הקודש, זכר יציאת מצרים, שבת משיכה באהבה ורצון חלתנו, אותה השם מקדש השבת. שאלה איזה משתי הברכות האלו קודמת? אנחנו יודעים שאנחנו רגילים, עושים קודם הגפן, ואחר כך את ברכת הקידוש, נכון? זה דעת בית הלל, אבל בית שמאי אומרים לא. קודם ברכה ברכת הקידוש, ברוכתה השם לא קיים יכולה, שקודשה מצוותה ורצה בנו, שבת קודשו וכו', ורק אחרי זה ברכת הגפן. אז זה אומר את המשנה, בית שמאי אומרים מברך על היום, דהיינו הברכה של היום, קדושת היום השבת, ואחר כך מברך על היין. בית הלל אומרים מברך על היין, ואחר כך מברך על היום. מה הטעמים שלהם? אז מבואר בגמרא, הטעם של בית שמאי זה, כיוון שמיד קדש, מתחילת שבת, היום קדש, ואילו את הקידוש על הגפן עושים אחר כך. אז מה קדם? קדם היום ליין. אז לכן גם בברכות מקדימים את היום ליין. בית הלל שחולקים משני טעמים. אחד, מה גורם שאנחנו אומרים את הברכה הזאת? היין. בלי יין לא אומרים את הקידוש הזה. אז כיוון שכך, ברכת היין קודמת. דבר שני, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. יש כלל גדול ששני מצוות שעומדות לפנינו, שני ברכות, ואחד יותר תדיר ואחד פחות תדיר, התדיר קודם. אז ברכת היין, זה אומר כל השבוע, אם אחד שותה יין באמצע השבוע, גם כן מברך הגפן. ואילו ברכת הקידוש, רק בליל שבת, אז תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. וההלכה כדברי בית הלל. מה הדין אם שינה ועשה כדברי בית שמאי? לא מפורש בגמרא בדין הזה מה יהיה הדין, אבל השולחן ערוך הרב של הבעל התניא, בהלכות פסח, כתוב שהיא מפכת הסדר, אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובה, זה חידוש, אבל כך כתוב שם. בספר שמירת שבת כהלכתה מביא את זה בשבו. זאת אומרת, הוא לא מצא את זה ופוסק יותר גדול ממנו, הוא מביא את זה כמקום הראשון שהוא מצא את הדין הזה, שאם שינה מהסדר, אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובה. אז מה יהיה אם אחד
לקח ושכח להגיד הגפן, ואמר את ברכת הקידוש. אז אם בלי דבריו, אז אין לו ברגע שהוא גמר את ברכת הקידוש, יגיד ברכת הגפן. אבל אם לפי דבריו, הרי זה פסול אפילו בדיעבד. השאלה מה הדין לדבריו אם הוא עשה את זה בטעות. אין לי כאן עכשיו את הספר לעיין לראות אם הוא אומר את דבריו גם בטעות. או שהוא אומר את דבריו רק במזיד. זה חידוש גדול להגיד, שאם הוא אמר את הברכה, שכח להגיד את הגפן, הוא ברך את אשר קידשנו עד ברוך אתה השם הקדש השבת, אז לפי שנגיד שעכשיו צריך להתחיל מההתחלה ולהגיד את הכל. יש מקום להגיד לא. בדיעבד, גם בית הלל, נוגעים לבית שמי. משלבת, בית שמי אומרים נוטלין לידיים ואחר כך מוזגים את הכוס. בית הלל אומרים מוזגים את הכוס, אנחנו נוטלים לידיים, איך אנחנו נוטלים פה בית הלל? אנחנו קודם עושים קידוש על היין. ורק אחר כך נוטלים ידיים לסעודה. בית שמאי אומרים ההפך, קודם נוטלים ידיים, אחר כך מוזגים את הכוס. הסיבה של המחלוקת פה זה בדיני טומאה וטהרה. אני מקצר בזה, בלי נדר, בגלל שבימינו זה לא נוהג ענייני טומאה וטהרה מהסוג הזה. יש דברים של טומאה וטהרה שנוהגים גם בימינו, ובראשם הטהרה מטומאת נידה, תפילה במקווה וכל סדר הטהרה. אבל הטומאה הזאת, של טומאה של הכלים, זה לא נוהג בימינו. כיוון שכולנו טמאים מתים, אז אין לנו בלאו הכי טהרה בדבר הזה. אין לנו איפה של פרה אדומה להיטהר מטומאת מת. על עיקר הדבר בכלל, אם אפשר דרך ידיים לטמא את הכלים, אז על הידיים עצמם ודאי שאפשר, אבל איך שמובע פה בגמרא ובברטנורה, מדובר על ידי משקים שנטמאו מהידיים. אז מדאורייתא אף פעם משקה לא מטמא כלי. רק מדרבנן יש כזה דבר שמשקה מטמא כלי. דברי יעקב למסכת ברכות, בדף מבית המובן תגובה מראה מקורות על זה, כתוב ככה שם. מדאורייתא אוכלים ומשקים טמאים, לא יכולים לטמא כלים. למה? כי רק אב אטומה יכול לטמא כלים. אבל מדרבנן תקנו שמשקים טמאים מטמאים כלים. נחלקו בעניין זה הראשונים. דעת הרייבד, מלכות אבות הטומאה, פרק ז' הלכה ב' ופרק ז' הלכה י', שכל משקים טמאים מטמאים כלים. אפילו משקים טמאים שנטמאו רק על ידי ידיים שהם שניות לטומאה, מטמאים כלים. וכך וארבע תוספות, שבת י' עמוד א' בשם ארי, וברמב"ן ובחידושי הר"ן, שהמודפסים בריטב"א בשבת שמה. אבל ברמב"ם בפרק ח' מאבות הטומאה הלכה י' כתוב, שמשקים שנטמאו בחמת ידיים לא מטמאים כלים. ובפרק זה הלכה ב' מוסיף שרק משקים שנטמאו על ידי אב הטומאה מטמאים כלים. והגרם יורד הסימן רשעה לפסיף קטן עיני, כותב ששיטת הרמב״ם טמאה בזה מאוד. כי לפי הרמב״ם, יש קושיה מהמשנה בכלים פרק ח' משנה י' על דברי הרמב״ם, ששם מבואר שמשקים שנטמאו על ידי אדם, שנגע באדם שנגע במת, היה מת, ואדם אחר נגע במת, ומשקים נטמאו מהאדם הזה. אז המשקים האלו מטמאים כלים. אני חוזר שוב, היה מת, ראובן מת, ושמעון נגע במת, אז הוא נהיה אב הטומאה. ולוי נגע בשמעון, אז הוא נהיה ראשון לטומאה. ומשקים נגעו בלוי, המשקים האלו מטמאים כלים. לפי הרמב"ם קשה, הרי לוי הוא לא אב הטומאה, הוא רק ראשון לטומאה. אז על דברי הרמב"ם בפרק ח' הלכה י' שסובר שמשקים שנגעו מידיים לא מטמאים כלים, פה לא קשה. אבל מה שכתב בגזיין הלכה ב' שרק משקין שנדמו מאב הטומאה מטמאים כלים, על זה קשה מפה. עוד מחלוקת יש. במחלוקת הזאת שבאנו הרייבד מחמיר והרמב"ם מקל. יש מחלוקת הפוכה. הרמב"ם בפרט אחר, יש הלכה שכל כלי נטמא במגע, אבל כלי חרס רק מתוכו נטמאים. מגע מבחוץ, טומאה שרץ שנגע בחוץ של כלי חרס לא מטמא אותו. בטומאה שמשקין מטמאים כלים, הרמב״ם, מלכות אבות הטומאה פרק ז' הלכה ג', מלכות כלים פרק ג' הלכה ד', פרק י' ג' הלכה ד', סובר,
שזה אפילו לטמא כלי חרס מאחוריו, שחכמים תקנו שמשקין בטמאים כלים, זה אפילו לטמא כלי חרס מאחוריו, והרייבד מתאר בזה. ברש"י ברכות מבית עמוד א', גם כן מבואר כדאז הרייבד. כן, בגמרא בברכות מבית עמוד א' מבואר שלמה לבית שמאי, קודם נוטלים ידיים ואחר כך מוזגים את הכוס, כמו שראינו במשנה, שמא יטמאו משקין שאחרי הכוס מידיו, היד שלו תטמא את המשקין שאחרי הכוס ויחזרו ויטמאו את הכוס. לזה יש מקום לדון לרייבד ורש"י, האם בכלי חרס לא יהיה את ההלכה הזאת? יודו בזה בית שמאי לבית הלל? או שלא פלום. תמשיכו לנדר הלאה. משנה הבאה, בית שמאי אומרים מקנח את דף במפה, הוא מניחה על השולחן, בית הלל אומרים על הכסת. גם בזה המחלוקת שורשה מנהלת ומוות הרע, אז אני מקצר בזה, מי שרוצה יעיין ברטנורה. משנה ד', פרק ח' משנה ד'. בית שמאי אומרים מכבדים את הבית ואחר כך נוטלים לידיים, ובית הלל אומרים נוטלים לידיים ואחר כך מכבדים את הבית. פה מדובר בדין של מים אחרונים. יש הלכה שאחרי האוכל לפני ברכת מזון, לחוץ את הידיים מהאוכל לפני שברכים ברכת מזון. הם היו מביאים כלי מים לשולחן לנטילת מים אחרונים. השאלה אם צריך קודם לפנות את השיריים של האוכל, או שאפשר לעשות את זה אחרי ברכת המזון, אחרי שנתנו מים אחרונים. אז בית שמאי אומרים שקודם לפנות את האוכל, אחר כך נטול הידיים. למה? כי שמא ישפכו ממים אחרונים על חתכות לחם שיש בהם כזית, וימאיסו אותם, וזה בוזו אוכלים. בית הלל חולקים וסוברים שקודם נטלו ידיים, אחר כך נטלו בית. למה? הם סוברים שהשמש מוציא לפני מים אחרונים חתכות שיש בהם כזית, השמש היה מוציא אותם. אז מאלה אין חשש כזה. ומה השורש המחלוקת? שבית הלל סוברים שלא להשתמש בשמש המארץ, אלא בשמש אתם חכם, אז מלא הוא יודע, נשים לב לזה. ואילו בית שמאי סוברים שמותר להשתמש בשמש המארץ. וכך מחזקים להנחה, שמותר להשתמש בשמש המארץ. אז לכן, לפי זה במחלוקת הזאת, צריך להיות נכוחה הלכה כמו בית שמאי, שקודם מפנים את הדברים, ואחר כך נותנים מים אחרונים. עד כמה שיש חשש, שמה המים האחרונים יעשו ביזוי אוכלים לחתכות לחם שיש בהם כזית. משנה הבאה, בית שמאי אומרים נר ומזון ובשמים והבדלה, ובית הלל אומרים נר ובשמים ומזון והבדלה. המשנה הזאת מורכבת משני דברים. דבר ראשון, בהבדלה יש לנו ארבעה ברכות. ברכת הגפן, איך שאנחנו נוהגים היום. דבר ראשון, ברכת הגפן, אחרי זה ברכת הבשמים, אחרי זה ברכת הנר, ואחרי זה ברכת ההבדלה, שזה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, ובין ישראל לאמין, ולמר שיש ששת ימי המעשה, ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לחול. אז זה הסדר שאנחנו נוהגים. הגפן, בשמים, נר, הבדלה. המשנה שלנו סוברת לא כך. המשנה שלנו סוברת שהסדר הוא נר קודם לבשמים. הגמרא מסבירה שיש תנא שחולק על המשנה, ואנחנו נוהגים כמוהו. אבל המשנה כאן סוברת שהנר קודם לבשמים. וזה מוסכם על שני הדעות, בין לבית שמאי ובין לבית הלל. המחלוקת ביניהם בפרט אחר. אם יש לו רק כוס אחת, והוא עכשיו אוחז בברכת המזון, והוא רוצה לברך ברכת מזון על כוס, וגם לעשות הבדלה על אותה כוס, אז איך הוא יסדר את הסדר? אז בזה סובר את המשנה כאן, וגם בזה אנחנו לא סוברים כך להלכה, שקודם הוא מברך על הנר, ואחר כך על המזון ועל ההבדלה. והוויכוח את הבשמים איפה נשים. אבל כמו שבאר אנחנו נוהגים לא כך, אצלנו הסדר של ההבדלה זה הגפן, בשמים, נר והבדלה. אז זה אומר את המשנה בית שמאי אומרים נר ומזון, בשמים והבדלה, ובית הלל אומרים נר ובשמים ומזון והבדלה. המחלוקת ביניהם, מה קודם, המזון או הבשמים? לבית שמאי, המזון קודם, ולבית הלל, הבשמים קודם. בית שמאי אומרים שברא מאור האש, הברכה שברכים על האש. מה היא? ברכת השם לקבל עולם שברא מאור האש. בית הלל אומרים, בורא מאורי האש. למה? בגלל שבאש יש הרבה גוונים. וכך אנחנו נוהגים כדברי בית הלל,
יברך לא בורא מעורי האש, מעורי האש אלא בורא מעורי האש. יש פה עוד הבדל שבעצם אמרות שאומרים שברא מעור האש. ואת אלה אומרים בורא מעורי האש, וכך אנחנו נגמור את דברי תהילל בשתי הפרטים. גם בורא וגם מעורי האש. בשנה הבאה אין מברכים לא על הנר ולא על הבשמים של גויים. למה? כי בדרך כלל זה עשוי לעבודה זרה אצלם. הבשמים של עבודה זרה. הנר, מדובר פה על נר שמדליק אותו בשבת, אז זה נר שלא שבת, אף מי של גוי מותר להדליק, אבל כלפי יחס לנר זה נר שלא שבת, אז לא מברכים עליו. ולא על הנר ולא על הבשמים של מתים. על הנר, כי הוא לא נעשה לצורך אור, אלא לכבוד. והבשמים, כי הם לא נעשו עבור להריח ריח טוב, אלא לסלק את הריח הרע שיש מהמתים. ולא על הנר ולא על הבשמים של עבודה זרה, בגלל שיש איסור הנאה ליהנות מכל דבר של צורך עבודה זרה, אז זה ממש איסור הנאה דאורייתא. אז יש לנו פה ג' סוגי הלכות, שכל אחד מהם כולל שתיים. אחד על של גויים, לא נר ולא בשמים. אז נר לא, כי הוא לא שבת. ובשמים לא, כי מדובר פה בשמים שהיו לא סתם בבית של גוי, אלא מסיבה של אוכלים מסובים בעל סעודה, והם בדרך כלל עושים את הבשמים, המצוות האלו לעבודה זרה. ולא על הנר ולא על הבשמים של מתים, כי הם לא נעשו לאורה ולריח, אלא על הנר נעשה לכבוד, והבשמים לסלק ריח רע. ולא על הנר ולא על הבשמים של עבודה זרה, בגלל זה עשו בנה. אין מברכין על הנר עד שיהיה אותו לאורו. זאת אומרת, צריך זה יהיה במרחק שאתה יכול ליהנות מהאור שלו, אפילו אם אתה לא משתמש בזה בפועל, אבל שאתה יכול להשתמש באור הזה. שנה הבאה, מי שאכל ושכח ולא בירך ברכת המזון, בית שמיים יחזור למקומו ויברך, ובית הלל אומרים יברך במקום שנזכר. אומר השולחן ערוך. מי שאכל במקום אחד צריך לברך קודם שיעקור ממקומו. ואם יצא ממקומו ולא ברך, אם היה במזיד יחזור למקומו ויברך, ובדיעבד אפילו במזיד אם ברך במקום שנזכר יצא. אומר, כך דעת הרמב״ם, ואם היה בשוגג, לרמב״ם מברך במקום שנזכר, ולרמב״ם עונה בראש, גם הוא יחזור למקומו ויברך. יש כאן מחלוקת הרמב״ם והראש, בשולחן ערוך וברמה. השולחן ערוך כותב, מה הדין? דבר ראשון לכתחילה, אדם שאכל לחם חייב לברך ברכת המזון באותו מקום, ואסור לו ללכת ממקומו, לפני שהוא מברך ברכת המזון. זה הדין ראשון, זה מוסכם, אין חולק על זה. עכשיו, אם הוא יצא משם, אם זה היה במזיד, הוא חייב לחזור למקומו, גם זה אין חולק. אז שני הלכות יש לנו מוסכמות. הלכה הראשונה, שמי שאכל לחם חייב ברכת מזון למקומו, לפני שהוא הולך למקום אחר. הלכה השנייה, אם הוא יצא משם במזיד, חייב לחזור למקומו לברך. עכשיו, במזיד, אם הוא עבר על זה, ולא חזר למקומו, אלא בברך איפה שהוא נזכר, דעת לשולחן ערוך שיצא, והרמ"א כותב שזה לא מוסכם, שיש חולקים וסוברים, שאפילו בדיעבד לא יצא, וצריך לחזור אחרי שברך למקומו, וברך פעם שנייה. אומר המשנה ברורה, שכשאנחנו אומרים שבדיעבד יצא אפילו במזיד, זה אפילו אם הוא פעמיים היה מזיד, דהיינו, גם כשהוא הלך מהמקום שהוא אכל למקום אחר, הוא ידע שזה עבירה והוא עשה את זה, וגם כשהוא בירך, הוא ידע שהוא חייב לחזור למקומו והוא לא חזר, ובירך במקום שהוא היה השני, אף על פי כן להלכה יצא ידי חובה. ואם היה בשוגג, כשהוא יצא משם, אז היה בשוגג, הוא לא ידע שאסור ללכת למקום אחר. להרמב״ם יברך במקום שנזכר. הוא לא חייב לחזור, הוא יכול לברך איפה שהוא נמצא. ולראש, לרבנו אליו הראש, יחזור למקומו ויברך.
ואומר הרבה, אומר הרבה שתה ברורה, דבר ראשון, גם לפי הרבה, אם הוא חזר, הוא משובח. זה זכות. דבר שני, במחלוקת הזאת, נכון לנהוג כמו המחמירים, רק בשעת הדחק יכול לסמוך על סברה ראשונה. אז שוב נראה בלינר מה כתוב את זה במשנה. מי שאכל ושכח ולא בירך, ועדיין והלך למקום אחר, בית שמאי אומרים יחזור למקומו ויברך, ובית הלל אומרים יברך במקום שנזכר. אז מה ראינו פה בשולחן ערוך? כל המחלוקת זה בשוגג, אבל במזיד לכולם מה חייב לחזור למקומו. אבל אם לא קיים את הדין וברך איפה שברך, יצא ידי חובה. אבל הוא חייב במזיד לחזור למקומו. בשוגג זה מחלוק בית שמאי ובית הלל, בהלכה כבית הלל שיברך במקום שנזכר. כך דעת הרמב״ם. ולפי רבנו והראש, גם בשוגג לחזור למקומו ויברך. אז שוב, דין ראשון, הלכה למעשה, דין ראשון, מי שאכל, אסור לו ללכת בלי ברכת מזון למקום אחר. דין שני, אם עשה את זה במזיד, חייב לחזור למקומו. דין ג' אם לא שקיים את זה, וברך במקום אחר, בדיעבד זה עד לחובה. דין רביעי, בשוגג, אם הלך בשוגג, מחלוקת, אם צריך לחזור או לא צריך לחזור, לכתחילה יחזור, בשעת הדחק יכול למחזור במקומו. את מספרת שהגמרא סיפור מעניין במסכת ברכות, אנחנו מגיעים למובן, אומרת הגמרא. הנו תרי תלמידי, היה שני תלמידים, חד אביד בשוגג בית שמאי, ואשכח ארליקא דדאהבה. אחד החמיר על עצמו, ואף על מישהו רק בשוגג הלך למקום אחר, הוא החמיר וחזר למקומו, והשמיים זימנו לו, הוא מצא ארנק של זהב במקום שהוא חזר. אז הוא הרוויח מזה עוד תועפות. וחד, אביד במזיד כבית הלל. הוא היה במזיד, הוא הלך למקום אחר, ואף על פי כן ברך שם ולא חזר, ואכלה אריה. רחמנא ליצלן אכל אותו אריה. משרה הגמרא ומספרת, רבא בר בר חנה. זאת אומרת, השם של הסבא שלו היה חנה. הוא היה בן של בן של חנה, רבא בר בר חנה. אבי כעזל משיירת. אכל ואישתני ולא בריך. הוא אכל והוא שכח, הוא היה משוגג, והלך עם השיירה. המערך יהיה אביד, יאמינו עם שי לברך, אמרו לי בריך, כל אחד לברך לרחמנה, וברכת. הוא לא יכל, הוא רצה לחזור, אבל הוא לא יכול להגיד להם, הוא לא יכול, אם השיירה תברח, הוא בסכנת נפשות במדבר, הוא לא יודע את הדרך, אז זה שהם יחכו לו. אז אמר, אם אני אגיד להם שאני רוצה לחזור, כי שכחתי לברך, הם יצחקו מזה, יגידו, תברך פה, זה בסדר, אל תהיה לנו קצת נקודה גדול. מוטב דאמין עליהו, אישה יונה דדאהבה. אמר להם, שכחתי יונה מזהב, היה לי יונה, לא יונה שחיה באמת, יונה מזהב, קישוט שווה הרבה כסף, וזה נאבד לי, אז אני מוכרח לחזור, אז הוא, אם זה ככה, אם זה, אנחנו נחכה לך, לך תחפש, אנחנו נחכים לך. אמר להו, אם תראו לי דין שי מהדאהבה, אז היא, וברך, אז הוא חזר למקום וברך, ואז כך יונה דדאהבה, הוא באמת מצא יונה של זהב, הוא לא ידע שהוא ימצא. הוא אמר, אחר כך אגיד להם, אוי, נאבד, לא מצאתי את זה. אבל מהשמיים זימנו לו, שלא יסתבך איתם, מצא באמת יונה של זהב. אומרת הגמרא, ולמה דווקא מה היה יונה? דמתי לכנסת ישראל ליונה. עם ישראל נשאלו ליונה, נכתיב, פסוק בתהילים פרק ס"ח, כנפי יונה נכפה בכסף, ועברותיה מרקרק חרוץ. מה יונה אינה ניצולת אלא בכנפיה, אף ישראל אינה ניצולין אלא במצוות. יונה כשהיא בורחת, איך היא בורחת? היא עפה לגובה. כך בני ישראל לדעי המצוות עולים לגובה ובורחים מכל הדברים הלא טובים. על הממשיכה המשנה ואומרת, עד מתי הוא מברך? כמה זמן אפשר לברך?
קודם דיברנו אם הוא הלך למקום אחר, עכשיו השאלה מבחינת זמן, אפילו באותו מקום, כמה זמן, עונה המשנה, עד כדי שיתעכל המזון שבמאיו, אבל כמה זמן זה? לא מפורש במשנה, אז מה הכוונה? אומרת הגמרא, כמה שיעור עיכול? אמר רבי יוחנן, כל זמן שאינו רעב, בריש לקיש אמר, כל זמן שיצמא מחמת אכילתו. אמר לרבי אמר בר שלמיה למר זוטרא, ואמר לרבי אמר בר שיזבי למר זוטרא, מי אמר ריש לקיש? אחי ואמר רב אמי אמר ריש לקיש, כמה שיעור עיכול כדי להלך ארבע מילים? עונה הגמרא לא קשיא, כאן באכילה מרובה, כאן באכילה מועטת. אז מה כתוב לנו כאן? יש שני שיעורים נאמרו על זמן של ברכת מזון ומתי ישר לברך. שיעור אחד, כל זמן שהוא לא רעב. שיעור שני, כדי הילוך ארבע מילים. כמה זמן זה הילוך ארבע מילים? יש שאומרים 72 דקות, יש שאומרים 90 דקות. חריש אומר שהשיטה העיקרית זה 72 דקות. מיל זה 2,000 אמה, אז הילוך 4 מילים, זה הילוך של 8,000 אמה. כמה זמן זה? אז אמרנו, השיטה העיקרית 72 דקות. אז הגמרא שואלת סתירה בין שתי השיעורים, אם השיעור, כל זמן שאינו רעב, או כדי להלך 4 מילים. עונה הגמרא לא קשיא, כאן באכילה מרובה, כאן באכילה מועטת. מה הכוונה? אז תוספות מביאים פירוט בשם רש"י, שאכילה מרובה זה 4 מילים. ואכילה מועטת זה שיעור יותר קטן. ותוספות חולקים, אומרים לא. אכילה מרובה זה יותר מ-4 מילים, כל זמן שהוא לא רעב. ואכילה מועטת זה דלת מילים. להלכה איך הדין בזה? אומר השולחן ערוך. עד אי מתי יכול לברך עד שיתעכל המזון, סימן קופי דל ציפי, עד אי מתי יכול לברך עד שיתעכל המזון שבמואב? וכמה שיעורו כל זמן שאינו רעב מחמת אותה אכילה. ומשעה שהתחיל להיות רעב, אף על פי שהוא יתעכל עדיין לגמרי, כן יתעכל לגמרי די נדלי. אז הוא מביא רק את השיעור של אינו רעב מחמת אותה אכילה. הוא לא מביא את השיעור של 4 מילים. אז אומר המשנה ברורה. אני קודם קראתי את הסוגיה קצת בקצרה, אני אולי אדייק יותר בלי נדר. כתוב גם כך, עד אי מתי הוא וכו', כמה שיעור עיכול. אמר רבי יוחנן כל זמן שאינו רעב. וריש לקיש אומר שיעור אחר, כל זמן שיצמא מחמת אכילתו. על זה שואל את הגמרא, שיש מאמרה אחרת של ריש לקיש, שכדי הילוך ארבע מילים, אז זה סתירה. נגמר לא קש כאן באכילה מרובה, כאן באכילה מועטת. אז יש כאן שני נידונים בפסוק, נידון אחד. מה שתוספות אומרים, שרש"י לומד אכילה מרובה ארבע מילים, ואכילה מועטת פחות. תוספות לומדים מההפך, אכילה מועטת ארבע מילים, ואכילה מרובה יותר. אבל נידון שני, האם החילוק בין אכילה מרובה לאכילה מועטת זה רק אני בדר ריש לקיש? או גם על ימדי רבי יוחנן. יש אומרים, זה רק על ימדי ריש לקיש, אבל רבי יוחנן צבר רק שיעור אחד, כל זמן שאינו רעב. יש אומרים, לא. החילוק הזה, זה בין שתי הסוגיות. נגיד, לפי שיטת התוספות, אכילה מועצת לכולה על מה המבנים. אכילה מרובה, וזה אמרות רבי יוחנן ריש לקיש, עם כל זמן שלא רעב, כל זמן שיצמח. את השולחן ארוך כתב, רק את השיעור של אינו רעב. מה זה שצבר רק את השיעור הזה? המשנה אמורה כותב על זה, שעם כל זה, גם הם מודים שעד דלת מילין ודאי לא יתעכל. אז הוא מביא כאן, נקרא את בלי נרת הלשון שלו. וכל זה כשאכל כל צורכו מהלחם, אבל הוא אכל מעט וחפץ לכל עוד, אלא שלא היה לו יותר מזה,
וזה קשה מאוד לשאר את השיעור של כל זמן שאינו רעב. וכתבו הרבה אחרונים ונשארים בזה עד כדי הילוך 4 מילים, שהוא 72 דקות. ויש אחרונים שמצדדים, שאם אכל אכילה מועטת ושהכל ברכת מזון, והוא לא יודע לשער, אפילו בתוך 4 מילים, יאכל קודם עוד כזית, ואחרי זה ברכת המזון. כי יש חוששים שגם בפחות מ-4 מילים, יכול להיות שבאכילה מועטת כבר היה עיכול. אז נסכם בלי נדר. עיקר השיעור בשורה לערוך כתוב, כל זמן שהוא לא רעב. אם היה באופן שהוא לא יודע לשער את זה, אז אומר המשנה ברורה, שלהרבה פוסקים, פחות מ-4 מילים, עד 72 דקות ודאי אפשר לברך. יש סוברים שבאכילה מועטת, והוא לא יודע לשער, גם פחות מ-4 מילים זה בעיה, זה ספק, ולכן יוכל עוד, ואז יברך. אבל אם אין לו, יוכל לסמוך על הדעה הקודמת, ולברך בקעת מזון עד שיעור 4 מילים. אז קיצורם של דברים, השולחן ערוך כותב השיעור כל זמן שהוא לא רעב. המשנה ברורה אומר שחוץ מזה יש שיעור של 4 מילים שמעיקר הדין, כל זה פחות מזה יכול לברך. אבל לרעב חד מילתא, אם הוא אכל אכילה מועטת והוא לא יודע לשער, אז אפילו פחות מ-4 מילים עדיף לאכול עוד כזית פת, ואז לברך ברכת המזון. אז זה ראינו מה ששייך לחלק הזה של המשנה, אז מתי מברך עד כדי שיתקן המזון שבמאב. משנחת, בא להם יין לאחר המזון ואין שם אלא אותו הכוס. בית שמאי אומרים מברך על היין ואחר כך מברך על המזון. בית הלל אומרים מברך על המזון ואחר כך מברך על היין. מסביר הברטנורא שמה הכוונה? שלפי בית הלל, אם יש לו רק כוס אחת, אז הוא חייב לעשות על זה את ברכת המזון, כי ברכת המזון טעונה כוס. השולחן ערוך פוסק, סימן קפ"ב סיפור, יש אומרים שברכת המזון טעונה כוס אפילו ביחיד וצריך לחזור עליו. ויש אומרים שאינה טעונה כוס אלא בגימל. ויש אומרים שאינה טעונה כוס כלל אפילו בגימל. ואמר בכל מקום מצווה בן המובחר לברך על כוס. אז יש פה ג' שיטות, יש סוברים שכל אדם שמברך ברכת מזון, אם יש לו יין, חייב לברך על כוס. ויש אומרים שלא, רק אם יש ג' ביחד שעושים זימון, אז צריכה כוס, אבל ביחיד לא. ויש אומרים שאפילו בג' גם לא צריך כוס. אומר הרמה, אומר המשנה ברורה, ומנהג העולם להקל בזה. אבל הוא שם למובחר שכן לעשות על כוס.
זה הוא אומר שיש זימון, אבל ביחיד, בכלים כמה אחרונים לגמרי. אבל יש, מהרש"ל והבא"ח אומרים אפילו ביחיד. על כל פנים, אז לפי אמרתנו רמה המחלוק כאן, שבית הלל סוברים שהוא צריך לברך ברכת מזון על הכוס, ואז כשברכים ברכת מזון על הכוס את ברכת הגבן עושים בסוף ברכת מזון, ואילו בית שמאי אומרים, הוא יכול לברך קודם על היין, ואחר כך על המזון. לא חייב להקדים את הברכת מזון, כי הוא לא, הוא שותה יין, אחר כך הוא ברכת מזון בלי כוס. אז כך לפי אמרתנו נראה, זה כל המחלוקת שיש כאן. אבל יש מפרשים כמדומני, שפי בית שמאי, יש עניין לברך דווקא קודם על היין, כדי שכשהוא מברך ברכת מזון, הוא כבר יהיה שבע, לא רק לשבע של אכילה, גם לשבע של שתייה. ויש יותר מזה, יש סוברים שגם להלכה, הרמה באורחה עם סימן קבוצת גזיין זבדת כותב, יש אומרים שאינו חייב לברך ברכת מזון דורייתא, אם לא שתה והוא תאב לשתות. וטוב להיזהר לכתחילה, אם קצת שתו וקצת לא שתו, שיברך מי ששתה. אז הרמה חושש לדבר הזה. הרמה בסימן קבוצת גזיין, יש אומרים שאין אוכל לברך מדורייתא, אם לא שתה והוא תאב לשתות. זה המרדכי בפרק שביעי, ובית יוסף שם כל פעם שימו להלקט. וטוב להיזהר לכתחילה מצטן שתו מצטן ושתו, שיברך מי ששתה. דהיינו, אם אחד מוציא את החובה את השאר, בברכת מזון, אז עדיף שיברך מי ששתה ממי שלא שתה, כי מי ששתה חייב מדורייתא לכולי עלמא, ומי שלא שתה יש פוטרים מדורייתא. אומר המשנה ברורה כך, בשולחן ערוך בסימן קבוצת זין סבדת כתוב כך, חברים שאכלו כי אחד קצתם אכלו כדי שביעה וקצתם לא אכלו אלא כזית. אם כולם יודעים לברך מצווה שיברך אותו שרק בשביעה וציץ האחרים. דהיינו, אם אחד מוציא את כולם מדי חובה, אם אחד מוציא את השאר ידי חובה ברכת מזון, וחלק אכלו כדי השביעה וחלק לא, אז צריך שמי שאכל כדי השביעה יוציא את השאר. כתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם לוקחה זו אשר נתן לך. אבל השיטה שהרמ"א מבין, הם מפרשים ואכלת ושבעת, ואכלת זה אכילה, ושבעת זה שתייה. ובלי שתייה, החיוב רק מדרבנן. אז עכשיו, אם יש קבוצה, חלק אכלו כדי שביעה ולא שתו,
וחלק אכלו פחות בכדי שביעה ושתו. אז לפי השיטה של השולחן ערוך, טוב שיברך מי שאכלו בכדי שביעה אפילו שלא שתו. לפי היש אומרים שביעה למה, טוב שיברכו אלו ששתו אפילו אם לא סבו. אז איזה חומרה עדיף? אומר המשנה ברורה, עדיף החומרה שאכלו כדי שביעה, כי זה עלי בדרוב הפוסקים, והחומרה של שתייה סלג מצד פוסקים. אז נפקא מינה כתוב הפוסקים מזה לדינה, לא עוד דבר. שאם אחד רוצה לברך ברכת מזון והוא צמא, אז ראוי שקודם ישתה ורק אחר כך יברך. ויתרה מזו, שאם הוא לא יעשה כך, אז לא רק שהוא מפסיד, שלפי שיטה הזאת, הברכת מזון של עוד רבנן ועוד דאורייתא, אלא אם אחר כך הוא ישתה, אז יכול להיות שהוא חוזר להתחייב פעם שנייה ברכת המזון. אז לכן, אם אדם אכל וסבא, אבל הוא צמא, אז יש שידור גדול שישתה לפני שהוא ברך ברכת מזון. ואם הוא ברך ברכת מזון ובלי לשתות, ואחר כך שתה, אז יש מקום להיעדר אחר כך לאכול כזית פת ולברך שהוא ברכת מזון בתור חומרה. אומר המשנה ברורה, שאם הוא לא צמא לשתות, לכולם בחייו מדאורייתא גם בלי שתייה. השיטה הזאת לא סוברת שבלי שתייה לא מתחייב מדאורייתא, רק במי שצמא. ומה הדין אם הוא צמא קצת? אז מובא פה בשם המגן אברהם, בהערות שבדיר שהוא מובא פה, בהערות של הרב ולדן בשם המגן אברהם, שאם הוא צמא קצת, אז הוא חייב מדאורייתא. רק בצמא חזק, זה פותר מדאורייתא. כן. אם הוא ברך לפני שהוא שתה, ואחר כך שתה, שאמרנו שהוא חוזר מתחייב, הכוונה יש מקום לדון שחוזר מתחייב, זה לא דבר מוסכם. יש טוענים שכיוון שהוא ברך, כבר נפטר, אבל יש בזה דיון. עכשיו, החלק האחרון, של הפרק, אומרת המשנה, עונין אמן אחר ישראל המברך, ואין עונין אמן אחר קוטיה מברך עד שישמע כל הברכה. דיין, ישראל שמברך, אפילו שאומרים רק את סוף הברכה, עונים על זה אמן. אבל קוטי שמברך, אם שאומרים רק את הסוף, אנחנו חוששים שהוא ברך לעבודה זרה, אז רק אם שומע את כל הברכה יכול לברך. ויש סוברים שאחרי שעשו את הקוטים כגויים, אפילו שמע את כל הברכה ממנו, הוא גם כן לא עונה אמן. זה מחלוקת, יש על זה הרבה מראה מקומות. בפירוש המשניות לרמב"ם במהדורה החדשה, אז בהוספות שמה הביאו על זה הרבה מראה מקומות על המחלוקת הזאת. האם אחרי שעשו את הקוטים כגויים גמורים, האם אפילו בברכה שלמה גם כן לא עונה אמן. אז נחזור בלי נדר בקצרה על הפרק. אלו דברים שבין בית שמיים בית הלל בסעודה, בית שמיים מברך עליהם ואחר כך מברך על היין, בית הלל מברך עליהם ואחר כך מברך עליהם, זו מחלוק ראשונה, מחלוק שנייה, בית שמיים מברך עליהם ואנחנו מוצגים את הכוס, בית הלל מוצגים את הכוס ואחר כך מוצגים לידיים, אחר כך מחלוק הבא, בית שמיים מברך בקדח, ידם בפעם מניחה על השולחן, בית הלל אומרים על הכסת, מחלוק רביעית, בית שמיים אומרים, מכבדים את הבית ואחר כך לידיים, בית הלל אומרים נותנים לידיים, ואחר כך מכבדים את הבית. זה ארבעה מחלוקות ששייכים כללית לסעודה, עכשיו מחלוקות שקשורות להבדלה. בית שמאי אומרים נר ומזון ושמים והבדלה, בית הלל אומרים נר ושמים ומזון והבדלה. בית שמאי אומרים שמרה מאורש, בית הלל אומרים מורה מאורי האש. אז זה שתי מחלוקות שקשורות להבדלה, להכניין בינתיים שש מחלוקות. שנה ואב זה לא מחלוקות שם בית הלל, אלא אין מברכים לא על נר ולא על מסעים של גויים, ולא על נר ולא על מסעים של מתים, ולא על הנר ולא על מסעים של לפני עבודה זרה. אין מברכים על הנר עד שיותו לאורו. עכשיו, מחלוקת שביעית, מי שאכל ושכח ולא ברך, בית שמאי אומרים יחזור מקומו וברך, ובית הלל אומרים יברך מקום שנזכר.
עד למתי מברך עד שיתקל המזון שבמאב. מחלוקת שמינית. בא להם יין לאחר המזון, נשמע לה אותו הכוס, בית שמאי אבו מברך על היין, ואחר כך מברך על המזון, בית ילב הוא מברך על המזון, ואחר כך מברך על היין. עונין המלך הישראל מברך, עונין המלך הוא מברך עד שישמע כל הברכה. אז פרק שמיני, יבוא שמונה מחלוקות של בית שמאי ובית הלל. פרק תשיעי, הרואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, אומר, ברוך שעשה הניסים לאבותינו במקום הזה. לשפח את השם יתברך על הניסים שנעשו לאבותינו. כתוב בספרים שעל ידי זה שמברכים על הנס, זה נותן כוח שבעזרת השם יעשו עוד הרבה הרבה ניסים לעם ישראל. שמי אז עוזקי כולנו, בישון נפלאות ובהברכה בכל דברים האלה כנראה רצון. כתוב הרבה הצלחה.